אלן, מה נשמע? היום הגיע אלינו שעון סופר מיוחד, יח מאסטר, 40 מילימטר. מה שמיוחד בשעון הזה, זה שקודם כל הוא מיוצר, custom made. מדובר על שעון ברמת קצה, סופר קצה. השעון הזה, שעון שמצופה זהב, 18 קראט, אמיתי. 6 מיקרון. אני אספר לכם קצת על השעון הזה כשתבינו על מה מדובר. זה 40 מילימטר. הבאזל שלו זה באזל מקרבון, NTPT. חלקו, יש לו חלק שהוא מת וחלק שהוא מבריק בבאזל. בנוסף לזה אפשר לראות ולהרגיש את הרמת גימור ואת ה... איכות של השעון הזה, הוא מרגיש כמקשה אחת, משקל שלו זהה למקור, כבר נשקול אותו ונראה בדיוק על מה מדובר. שעון 18 קראט, 6 מיקרון עובי, מנגנון שיש בפנים, המכונה שעובדת זה 3235. השעון הזה זה שעון עם מספר סידורי חתום. אני אנסה זום, אנסה לראות את המספר ולהבין על מה מדובר. מי שרואה את המספר יכול לראות M8J MS5343. הנה המספר, כרטיס שהוא מגיע עם המספר הזה, כמובן הכרטיס החדש של רולקס. J8JMS5343, מספר חתום, כרטיס חתום. מה שמיוחד גם בכרטיס הזה, שזה כרטיס דיגיטלי. זאת אומרת, כשאנחנו יכולים בעצם לסרוק אותו, כל מכשיר נייד, אני אקח את המכשיר הנייד שיש לי פה, נראה לכם בדיוק איך סורקים, מצמידים אותו לכרטיס, ובאופן אוטומטי אתם יכולים לראות את השעון שלכם באתר של רולקס. זה הדגם, 40 מילימטר יח מאסטר, 122,000 שקל, זהב 18 קראט, רוס גולד. מדובר פה על יצירת אומנות ברמות הכי גבוהות שאפשר לקנות היום. בתוך האתר של רולקס באנגלית, rolex.com, מספר סידורי, הכל מופיע, כולל הרפרנס נאמבר 1266-55. צריך רק לשנות פה ולרשום את התאריך של הרכישה, וזה בעצם הכרטיס. עכשיו דיברנו איתכם על על הכרטיס ועל החיתום של המנגנון. מה קורה עם הציפוי? הציפוי עצמו זה ציפוי זהב. יש בדיקה של מעבדה חיצונית שבדקה את השעון הזה, 1087134, זו בעצם הבדיקה. אנחנו מקבלים עם השעון הזה תעודה, מכון חיצוני דרך אגב, שמאשרת ומאמתת את זה, שהשעון הזה זה שעון זהב אמיתי. אנחנו יכולים גם אגב לסרוק את הכרטיס, נראה לכם את זה כאן, נפתח את הקישור. והנה השעון שלנו, הנה המשקל, זהב אדום. בדיקה, 150.4 גרם, שעון, זהב אדום. זהב על פני המשטח. מדובר פה על שעון זהב. בואו נשקול אותו. המשקל שלנו. נדליק אותו. נראה שהוא מאופס. מאופס, נאפס, בוא נניח את השעון ונראה אם הוא שוקל לכן 150 גרם, 151.37 גרם. מדובר פה באמת על יצירת אמנות. אז מי שרוצה באמת שעון מקורי לכל דבר,
זה השעון. רמות גימור, כמו ברולקס. אני יכול להגיד לכם שחלקו גם יוצר בעבודת יד. מנגנון החדש, 3235. צבע שלו מרהיב. בסרטון קשה מאוד לראות את זה. אבל באמת יש פה משהו מיוחד מאוד. שלא רואים בכל יום. לוקח לשעון הזה, זה בייצור עצמי, להגיע לארץ תוך בין חודש וחצי לחודשיים. זה שעון מוזמן ללקוח. אז אנחנו נעלה עוד דברים מיוחדים. רק תיקחו בחשבון ששעונים כאלה לא רואים ולא מוצאים אצל כל אחד, וקשה מאוד להשיג. אז מי שרוצה, שיפנה אליי.